שלום וברכה לכולם. יש נושא שמטריד מאוד הרבה אנשים. קושי, אתגר שהרבה אנשים מתמודדים איתו. השבוע ישבתי עם כמה חבר'ה ואביב הציג את השאלה בהמון עוצמה. שמירת שבת. הרבה אנשים מרגישים, הרבה אנשים בפרט כאלה שתקופה מסוימת בחיים לא שמרו שבת ועכשיו מנסים עוד פעם לתפוס את עצמם ולהתחזק. מרגישים שהשבת עול, כבד. בוא'נה, אני לא נהנה משבת. לא טוב לי עם שבת. מה? זה קשה, זה סתם. אני כל השבת יושב ומחכה מתי השבת תצא. בא לי לעשן, בא לי לדבר בטלפון, בא לי לנסוע, בא לי להדליק אור, בא לי... לא יודע, אני מרגיש שהשבת חונקת אותי. זה עונג שבת זה? מה הטעם בכזה שמירת שבת? אז יש כאלה שבאמת זוכים להרגיש את העונג של שבת קודש, וכל שנייה של שבת, אורות ושמחת חיים ותענוג, מי שזכה באמת אשריו. אבל אלה שלא, מה המקום של שבת? איך נוכל אולי לשמור, להסתכל על השבת קצת יותר טוב, וגם לדעת שבאמת הקדוש ברוך הוא מעריך את המאמצים שאנחנו עושים למרות הקושי הזה. אני ישבתי לפני שנתיים עם בחור שרצה לשמור שבת, ושבת שלמה היה לו קשה מדי, היה מעליו, גדול מדי. וניסינו למצוא את המינימום הכי קטן שהוא יכול לקחת, אבל לשמור אותו כמו שצריך. והחלטנו בסוף רבע שעה לפני צאת שבת, לא לעשן. כל השבת תעשה מה שאתה רוצה, תעשן, מה שבא לך. ברבע שעה האחרונה של צאת שבת, עוד רבע שעה לצאת שבת, אז תתאפק רבע שעה. עכשיו אני לא מעשן. אז הוא הרגיש קצת דפוק עם עצמו. הוא אומר, כאילו מה, אני מחלל כל השבת, אז יש ערך לרבע שעה האחרונה? אני אמרתי לו ככה, אמרתי לו, תקשיב טוב. אני ילעד. אני ברוך השם זכיתי לגדול בבית שומר שבת. אני מגיל 13, מאז שאני ילד, אבל מגיל 13, עד היום ברוך השם, את כל השבתות שמרתי. ועדיין אני אומר לך, שאתה רבע שעה שלך, לפני שיוצאת השבת, כל השבת תעשה מה שאתה רוצה, הרבע שעה שאתה מתחזק בה, היא שווה אצל הקדוש ברוך הוא יותר ממה שאני שומר את כל השבת. אני יודע שיש כאלה שמרימים גבה כשאני אומר את זה, אז אני אשאל אתכם, ותראו כמה שזה בעיניי זה פשוט וברור שככה הקדוש ברוך הוא מודד. נניח, יש איזה קלה שצריכה להתחתן, ואין לה כסף להוצאות החתונה, וממש מסכנה אוספים לה כסף. מגיע מישהו ושם 1,500 שקל. נכון? זה יפה, הוא עוזר לה. מגיע מישהו אחר ושם 5 שקל. ואני שואל, מי יותר חשוב? זה ששם 1,500 או זה ששם 5? אצל בורא עולם אנחנו באמת לא נדע. כי יכול להיות שהוא עשיר, תחום בכסף, בשבילו 1,500 שקל זה נוזל לו מהכיס. זה נחמד, ודאי שזה יפה מאוד. ויכול להיות שהוא מסכן, אין לו כלום, לא גומר את החודש. הוא להוציא 5 שקל, הוא חוסך מהאוכל שלו כדי לתת. אז מי יותר שווה? ברור שהעני שמתאמץ ונותן ממש חותך חתיכה מעצמו, יותר נחשב אצל בורא עולם, אפילו שכאילו הוא לא נתן כמעט כלום. זאת אומרת שבורא עולם מודד מאמצים. הקדוש ברוך הוא לא מסתכל מה עשית, אלא כמה זה קשה, כמה נתת מעצמך. ולכן מי שקשה לו, אפילו הרבע שעה של צאת שבת, הוא נלחם, הוא מתאמץ, הוא משקיע בשביל זה, ברור שזה שווה יותר מי שבא לו בקלות, מי שזה זורם לו, מי שגדל ככה, מי שכל החיים שמר שבת. אז לזכור שיש ערך כשקשה לנו, וכשבואנה אין לי כוח, כל טיפה של מאמץ אצל בורא עולם שווה המון. אני אעשה את ההדבקה לפרשת שבוע, פרשת ויקרא, למרות שזה יסוד חשוב לחיים שצריך לדעת אותו, בורא עולם מודד מאמצים. אבל מכיוון שזה כתוב בפרשת השבוע כל כך נפלא, פשוט נכניס את זה גם. התורה מספרת על אנשים שמביאים קורבנות, מי שנותן נדבה מעצמו מגיע ומקריב קורבן. אז אפשר לתת קורבן פר, כן? שור, שזה ממש יפה ובמה גדולה, להקריב אותה קורבן. אפשר לתת כבש, קצת יותר קטן, ועז, קצת יותר קטן, וכל בן אדם כמה שיש לו. העשיר ייתן שור, פחות עשיר ייתן כבש, מעמד הביניים נותנים עז. אני נותן ציפור, ממש ככה גוזל של יונה. ואני שבעניים, שאין לו כלום, גם את זה אין לו, התורה אומרת, הוא יכול להביא אפילו קצת קמח. מנחה, הוא יכול לתת מה שיש לך, תאסוף בבית, מה שיש לך, קצת קמח, תן אותו. והתורה מכניסה דקדוק נפלא בפרשת השבוע. כולם התורה אומרת, אדם כי יקריב, מי שמקריב, איש שרוצה לתת קורבן. אדם כי יקריב קורבן מן הבקר, מביא שור. אדם כי יקריב מהכבשים, מהעיזים, ציפורים. אבל כשהעני הגמור הזה,
שאוסף מהקמח, מהלחם שהוא מכין לעצמו ונותן מנחה להשם, התורה לא אומרת אם אדם יקריב, מישהו מקריב. התורה מדגישה, ונפש כי תקריב מנחה להשם. נפש, למה? אומר המדרש, אני, כשהוא מביא את הכלום הזה שהוא נותן לו, את הקצת קמח, הקדוש ברוך הוא אומר, הנפש הוא הביא לי, אני מעלה כאילו הוא מקריב לי את הנשמה שלו, הוא חוסך מהלחם שהוא אוכל כדי לתת קורבן להשם. אומר הקדוש ברוך הוא, בעיניי, ההוא הביא פרה, הביא פר, ההוא הביא כבש, ההוא הביא ציפורים, אבל זה הביא את הנשמה, ונפש כי תקריב, הוא מקריב את הנפש. אומר הקדוש ברוך הוא, זה בעיניי הכי חשוב. ככל שיותר קשה, ככל שאין לך, מה שאתה נותן מתוך מאמץ, מה שאתה חותך מעצמך, מקריב, אצל בורא עולם זה נחשב הכי הרבה. אז נזכור את זה, גם בקשיים של שמירת שבת, גם בכל קושי שבא לנו בחיים. כשקשה, הקדוש ברוך הוא מעריך את זה. שיהיה שבת שלום לכולם.